איזה אהבה? אהבה ללא גבולות. מה זה ללא גבולות? בכל לבבך. מה זה בכל לבבך? שלמות של לב. חז"ל אומרים בכל לבבך, למה כתוב בכל לבבך ובכל לבך? מה, יש לנו שתי לבבות? לב אחד. אומרים חז"ל, בכל לבבך בשני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. לעבוד את הקדוש ברוך הוא, גם אם יש לך יצר הרע, גם אם יש לך הפרעות, תעבוד את הקדוש ברוך הוא, קח את אותו יצר, מושכהו לבית המדרש, כמו שאמרו חז"ל, אם פגע בך מנובל זה. מי זה המנובל הזה? זה יצר הרע. מושכהו לבית המדרש, עם אבן ונימוח, עם ברזל ומתפוצץ, שנאמר, הלא כדברי כאש, נאום אדוני יוכפתי שיפוצץ הלאה. אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש, וזה מובן גם היטב בהמשך. איך, מה כתוב בהמשך? כל לבבך וכל נפשך וכל מודיך, והיו הדברים האלה שהיה נוכל מצבך היום, הלבבך. איפה יהיו הלבבך? איפה הדברים היו הלבבך? בקולוסאו? איפה? בפעם? בקולנוע? בבית המדרש? מושכהו לבית המדרש. בכל נפשך, אפילו נוטל נשמתך. אתה עומד על מוקד. אומרים לך, או שאתה עובד השם או הורגים אותך, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. קופץ לאש, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ובכל מאודיך, שתי פירושים בגמרא מסכת ברכות. או מאודיך מלשון מידה, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה ובין מידת פורענות, גם אם השם נוגע בך, גם אם השם חס ושלום עושה לך זמן של דינים, של בעיות, לא מסתדר, לאהוב אותו. ובכל מידה ומידה שהוא מודה לך, בין מידה טובה בין מידת פורענות. בוא נשאל שאלה, מידת פורענות, אני מבין שצריך ללמד אותי מידה טובה, בטח שתודה לשם. לא, גם זה ניסיון. יש אנשים שנהיה להם טוב, הם בועטים בכל, וישמן ויבעט, בשתיהם צריך להתחזק. זה אומר שלמה המלך, ככה מביא סידת שרים, אומר שלמה המלך, עושר ורש אל תיתן לי, בנו של עולם אל תעשה אותי לא עשיר ולא עני. למה? פן יברש וגנבתי, אם אני אהיה חס ושלום עני אני אגנוב. פן אסבע וכיחשתי, אסבע, אני אשיר, וכיחשתי ואמרתי מי השם. נמצא העוני מצד אחד ניסיון, והעושר מצד שני האדם בתווך. שני מידות. חול מעודיך שני מידות. גם מודד לך פה, גם מודד לך שם. מודה לו במאוד מאוד. ומודה לו במאוד מאוד. מודים אנחנו לך. אני מתכופף. שחר, אני מתכופף. אני שם את הראש לי על הרצפה. אני מתבטל אליך, ריבונו שם. מה אתה עושה, אתה יודע. אני מתכופף.